יש. סינגל ראש בנות. שימו לב, אנחנו מתחילים גם כאן באופן ברייק. רק שיש לנו הבדל קטן, אנחנו מסמנים לבחורה להסתובב כשהיד לא למעלה. שימו לב, 5, 7, אופן, דחיפה, 6, 7. מכאן שימו לב בנים, יד ימין תופסת את יד ימין של הבחורה, ואנחנו בעצם משחררים את היד של הבחורה ב1, 2, 3. מבקשים ב3. וב5, 6, 7 אנחנו בעצם מבצעים 5, מרימים את היד 6 ו7 על הראש של הבחורה. שימו לב בנות, יד שמאל של אביה כבר מוכנה מלמטה לעלות ללמעלה, מה שאתם מכירים מהחובני שמש. ו1, 2, 3, 5, 6, 7. סינגל ראש בנות, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 5,